שלום לכולם, נעים מאוד. אני רוצה לדבר על אחד החוקים ששולטים בעולם, חוק סיבה ותוצאה, או בשמו עממי חוק בומרנג. זהו אחד החוקים המשמעותיים ביותר, שאומר בפשטות שכל מה שאתם שולחים ליקום שב אליכם בחזרה. כפי שהגדיר זאת הפיזיקאי אייזק ניוטון, לכל פעולה יש תגובה שווה. החוק כל כך עתיק ונכתב ונאמר באלפי צורות על ידי המוחות הגדולים ביותר בעולם, כולל בתנ"ך, במשפט הידוע הזורים בדמעה ברינה יקצרו, תהילים קכ"ו 5. אם תקדישו לו זמן ותבינו לעומק את המשמעות של חוק זה, חייכם עשויים להשתנות מהקצה לקצה. החוק הזה פועל כמו בומרנג לחיוב ולשלילה. כל מחשבה, אמירה ומעשה שלנו זה אנרגיה שאנחנו שולחים החוצה ליקום כמו בומרנג. הם חוזרים אלינו בחזרה, בדרך כלל בעוצמה כפולה ומוכפלת. היישום, כדאי לכם מאוד לחשוב היטב על הדברים שאתם חושבים, אומרים, עושים. תמיד עדיפו למצוא את הטוב, לפרגן, לומר דברים טובים על כל בני אדם. שלחו אנרגיה טובה בכל מעשיכם והתייחסו לכל אדם במלוא הכבוד והערכה. זה מה שיגיע חזרה אליכם, כי זה החוק. ואם מה שאתם שולחים הם דברים שליליים, זה מה שיחזור בגדול. לפעמים אנחנו לא מקשרים בין המעשה, המחשבה שהייתה לנו, לבין המכה שקיבלנו, כי עבר זמן מסוים. אך כעת כשאתם מודעים, אתם יכולים להיות בטוחים שהרווחתם ביושר כל מכה שחטפתם בחייכם, ושאתם יכולים לתקן את זה עכשיו ולשנות את חייכם החל מרגע זה, ולהיות חיוביים לכל דבר ובכל מקום, בכל זמן, עם כולם. תודה, המשך יום טוב.